מריליה נופר בת אסתר, לינו נשמת אביבה, פוגר וייט בת רחל, יובל דן בן אליס, רוח השם תנחנו מגן עדן, פרחיה בת שרה, ולהצלחת כל עם ישראל. אחים יקרים ואחיות יקרים, כל אחד מאיתנו מחפש ישועות, מחפש שהקדוש ברוך הוא ייתן לו דברים טובים. כל אחד בגיל שלו, יש לו את הישועה שלו. לפני החתונה, רוצה אישה טובה. אחרי החתונה, אומר, ברוך השם על האישה הטובה, אבל זה לא מספיק, אני רוצה ילדים טובים. יש ילדים טובים, רוצה פרנסה. יש פרנסה, יש ילדים, יש אישה, רוצה בריאות. יש בריאות, יש אישה, יש ילדים, רוצה עוד. עוד ילדים, עוד פרנסה, לחתן את הילדים. כל אחד ואחד מאיתנו רוצה ישועות בחיים שלו. כל אחד גם רוצה להיות בן אדם טוב. וכל אחד בתוך הלב שלו פנימה יש לו רצונות להיות בן אדם טוב. אף אחד לא רוצה להיות בן אדם רע. כולנו רוצים להיות אנשים טובים. נשאלת השאלה, איך אני יכול לשכנע את הקדוש ברוך הוא לתת לי גם אם לא מגיע לי? לדוגמה, בן אדם נולד במזל של חוסר בפרנסה, חס ושלום. אני דיברתי על זה, היום אני אדבר על זה מכיוון אחר. הוא נולד במזל של חוסר פרנסה. חס ושלום, הפרנסה שם בספרים שלו כתובה, מה שנקרא, צולע, על הפנים. הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי פרנסה, תן לי בריאות, תן לי כך, תן לי כך, ולמעלה מגיע וזה תקוע. אין, לא רשום לו פרנסה. לא רשום לו אישה טובה. לא רשום לו ילדים טובים. איך הדרך הטובה ביותר שאני יכול לשכנע את הקדוש ברוך הוא שייתן לי פרנסה? וזו נקודה שאני מבקש מכם, זה לא שיעור לפעם אחת, פעם בשבוע, זה שיעור לחיים. כלומר, אם אתם תעשו את זה, יהיה לכם ברכה במעשה ידיכם. הקדוש ברוך הוא יהיה חייב לתת לכם ברכה במעשה ידיכם. יש בן אדם פרטי ויש בן אדם כללי. יש בן אדם שעובד את הקדוש ברוך הוא, רק אני. מה שהוא עושה את הקדוש ברוך הוא. לומד תורה, עושה מעשים טובים, עושה דברים, אני והוא, ראש יענה. אני והוא והקדוש ברוך הוא, אני והוא. אנחנו עושים מעשים טובים, והקדוש ברוך הוא שומע אותנו והכל בסדר. יש בן אדם שהוא לא עושה רק מעשים לעצמו, אלא עושה גם לאחרים. הוא נהפך להיות מזכה הרבים. מה זה מזכה הרבים? בן אדם שעושה טוב גם לאחרים. לדוגמה, בן אדם שמארגן שיעורי תורה, בן אדם שמביא אנשים לשיעורי תורה, בן אדם שעוזר לאחרים מבחינה כלכלית, יש לו כסף, הוא לא שומר את הכסף רק לעצמו. הוא עוזר גם לאחרים, עוזר לאנשים עניים, עוזר לעשות שיעורי תורה, עוזר לעשות שידוכים. זה נקרא מזכה הרבים. כשאתה נהפך להיות מזכה הרבים, כלומר, לא בן אדם פרטי, אלא בן אדם כללי, אז אפילו שלא מגיע לך פרנסה, אומר הקדוש ברוך הוא, אבל בן אדם הזה הוא מזכה הרבים. כיוון שהוא מזכה הרבים, אני עכשיו אקח את הדברים, אני אקח, ייתן לו פרנסה, כדי שהוא יוכל לזכות הרבים. אפילו שלא לא מגיע, לאחרים כן מגיע. כלומר, אני יוצא מהבן אדם פרטי, אני כבר לא בן אדם פרטי, אני נהפך להיות בן אדם כללי. אני נהפך להיות בן אדם שבעצם שייך להרבה אנשים אחרים. אם יהיה לי טוב, להרבה אנשים אחרים יהיה טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה? הוא רוצה אישה טובה? אולי לא מגיע לו. לא ככה וככה, אני לא יודע מה הסיבות. לכל אחד יש את החשבונות שלו, זה יכול להיות מגלגולים כאלה וגלגולים אחרים גם. לא מגיע לו, לא בגלל הגלגול הזה, אלא בגלגול קודם. איזושהי בעיה שהייתה לו לפני כן. והבן אדם הולך ככה עם הזה ומבקש מהקדוש ברוך הוא שידוך, ותקוע לו, השידוך שלו לא מסתדר. לא מסתדר לו השידוך שלו. מה עושה אותו בן אדם? מתחיל לזכות את הרבים. מתחיל לעשות מעשים טובים גם לאחרים. הוא לא דואג רק לעצמו, הוא דואג גם לאחרים. עוד מעט נלמד איך אפשר להיות מזכה הרבים, אחים יקרים. כל אחד ואחד מכם יכול להיות מזכה הרבים. היום אני רוצה שנצא מפה חדורי מטרה. אני כבר לא אגואיסט. אני לא חושב רק על עצמי. אני חושב גם על אחרים. אני חושב איך אני יכול לעשות טוב לעוד בן אדם אחר בעולם. אני חושב איך אני יכול לשמח את בורא עולם בעוד פעולה טובה שאני יכול לעשות למען אחרים. כלומר, שאני עכשיו עושה עוד מצווה שמישהו אחר יכול לזכות ולהיות בן אדם טוב יותר. אם יש בן אדם שקשה לו בחיים, אני אנסה לעזור לו. אם יש בן אדם שמבקש ממך עזרה, תהיה ראשון לעזור לו. כי אם אתה תהיה ראשון לעזור לו, הוא יהיה ראשון לעזור לך. מידה כנגד מידה.
אם היד שלי פתוחה לעזור לאחרים, לאו דווקא מבחינה כלכלית, אם היד שלי פתוחה לעזור לאחרים גם מבחינה פיזית, אני עוזר לאחרים פיזית, אני עוזר להם להרים דברים, אני עוזר להם לעשות דברים, אני עוזר להם לעשות דברים טובים למען אחרים, אם אני עושה עכשיו דברים טובים פיזית גם לאחרים, אומר הקדוש ברוך הוא, אם היד שלך פתוחה לעזור לאחרים, אני, היד שלי תהיה פתוחה לעזור לך. אבל אם היד שלך סגורה לאחרים, היד שלי תהיה סגורה. מה המצווה הגדולה ביותר בעולם, אחים יקרים? מה המצווה הגדולה ביותר בעולם? כלומר, אין למעלה ממנה. אומר חובת הלבבות, בשער אהבת השם, גם אדם שהגיע למדרגה של נבואה, הגיע למדרגה של נבואה, זה אומר, הוא נביא שמתנבא נבואה מעת השם יתברך. זה המדרגה הכי גבוהה שבן אדם יכול, פרטי יכול להגיע אליה. בן אדם שעובד את הקדוש ברוך הוא, משתדל בכל מאודו, מתפלל, לומד, הולך למקווה, מתמיד, תענית דיבור, וכל מה שצריך לעשות בתורה הקדושה הוא עושה ב100%, הוא לא מגיע למדרגה של מזכה הרבים. גם האישה הצדיקה הגדולה ביותר בעולם לא מגיעה למדרגה של אישה שמזכה את הרבים. למה? אני עכשיו באתי לבן אדם, שכנעתי אותו להניח תפילין. אמרתי לו, נשמה תאורה שלי, 5 דקות בבוקר תניח תפילין לקדוש ברוך הוא, תגיד לו בוקר טוב. בוקר טוב לקדוש ברוך הוא, אל תהיה כפוי טובה. תגיד לו 5 דקות בבוקר, בוקר טוב. אני מניח תפילין. אבל הוא, כל יום שהוא מניח תפילין, הזכות היא שלי. ואם שכנעתי עוד אחד, אתה בתור בן אדם אחד יכול להניח פעם אחת ביום תפילין. אבל אם שכנעת עוד בן אדם, ועוד בן אדם, ועוד בן אדם להניח תפילין, אתה הולך לישון בלילה עם 100 פעמים שהנחת תפילין ביום, ואתה בעצם הנחת רק פעם אחת. אבל מה עשית? שלחת סרטון שבו איזשהו רב מדבר על זכות להניח תפילין, שלחת את הסרטון הזה למישהו אחר, והאחד הזה שלח למישהו אחר, והנה לפתע פתאום 100 אנשים, ברוך השם בזכותך, הניחו תפילין. אתה הולך כל יום לישון עם 100 אנשים שהניחו תפילין. אם שכנעת בן אדם להתפלל בבוקר תפילת שחרית, אמרת לו, יהודי יקר, בוא תתפלל בבוקר תפילת שחרית, תתחיל את הבוקר שלך עם תפילת שחרית, והבן אדם הזה הלך והניח והתפלל שחרית בזכותך, גבר או אישה, זה לא משנה מי, כל יום, כל יום שהוא מתפלל, הוא ובניו ואשתו וילדיו ונכדיו וצאצאיו, עד סוף כל הדורות, כל פעולה שהם יעשו בחיים שלהם, תזקף לזכות מי שדרבן אותם לעשות את אותה פעולה. זאת אומרת, זכות מזכה הרבים אין לסוף. כך אומר חובת הלבבות. זו המדרגה הגבוהה ביותר שבן אדם יכול להגיע בעולם, כשאתה עושה דברים למישהו אחר, ולא רק לעצמך. והקדוש ברוך הוא דורש ממך, אל תהיה אגואיסט. מה זה אל תהיה אגואיסט? כל פעם שיש לך אפשרות לזכות מישהו אחר, יש לך חנות, שים שם זוג תפילין. תכתוב פינת הנחת תפילין. נכנס לקוח, תגיד לו, יש פה פינת הנחת תפילין. אתה רוצה בבקשה, תניח תפילין. אתה לא חייב מותק שלי. תעשה כוסית של שתייה, תניח שם כוסות של שתייה, תכתוב למעלה. מי שיברך, אני מודה לו מקרב ליבי. בן אדם לוקח כוס שתייה, מברך את בורא עולם, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שהכל נהיה ודברו שלך. יהודי שיכול להיות ש-30 שנה לא בירך את הקדוש ברוך הוא. בזכותך, וזה היה אברהם אבינו. אברהם אבינו היה לו אוהל עם 4 פתחים. כל מי שהיה נכנס לאוהל שלו, אנחנו צאצאים של אברהם אבינו. כל מי שנכנס לאוהל של אברהם אבינו, היה אומר לו, אברהם אבינו, תאכל ותשתה כמה שאתה רוצה. אבל דבר אחד אני מבקש ממך, תברך את בורא עולם. תגיד תודה רבה למי שנתן לך את האוכל. וכך היה, כל אחד שנכנס, מברך את הקדוש ברוך הוא, אברהם מגייר את האנשים, שרה מגיירת את הנשים. מה זכה אברהם אבינו? שכל העולם כולו יצא ממנו. יצא ממנו האומה המדהימה הזו שקוראים לעם ישראל. וכל זה למה? כי הוא יצא מהקופסה שלו, ולא היה בן אדם פרטי, והפך להיות בן אדם כללי. אני אומר לכם, אחים יקרים ואהובים שלי, הגמרא אומרת, מוציא יקר מזולל כפי תהיה. מוציא יקר מזולל כפי תהיה. ראית בן אדם עכשיו שנמצא במשבר, שים עליו יד, תחבק אותו, תעודד אותו, תרים את רוחו, תן בו אמונה, שלח לו סרטונים, תן לו דיסק, תעשה איזושהי פעולה של מזכה הרבים,
והבן אדם הזה יקום בזכותך על הרגליים, כל מה שהוא יעשה באותו יום, כל מה שהוא יעשה באותה תקופה, בזכותך, הכל נשקף לזכותך. אתם יודעים מה זה יוצאים, מוציא יקר מזולל כפי תהיה? מוציא יקר מזולל כפי תהיה, אומרת הגמרא. הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, והוא מבטל אותה. מזכה הרבים, שמוציא יקר מזולל, לוקח בן אדם שבור, ומרים אותו על הרגליים. לוקח בן אדם שהוא ככה במשבר, שלא הולך לו בחיים, ומרים אותו על הרגליים, מעודד אותו, הופך אותו להיות בן אדם, בן אדם עם עמוד שדרה, שעושה דברים טובים, בן אדם חזק, בן אדם שעושה פעולות טובות, שמקיים מצוות, מוציא יקר מזולל, כפי תהיה. כפי תהיה, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא גוזר גזרה, והוא מבטל. וככה אומרים גדולי הרבנים. פעם היה סיפור ידוע עם הרב עובדיה, עליו השלום, שהוא היה סנדק, ובא אליו אישה, בוכה, סיפר לי איזה איש שהיה שם בשעת המעשה. בא אליו אישה, בוכה, ואומרת לו, כבוד הרב, הבן שלי יצא לתרבות רעה, רוצה להתחתן עם גויה. בבקשה תברך אותו. אתם יודעים מה הרב אמר? היה סנדק באותו ברית, הרב ראובן אלבז. הרב ראובן אלבז הוא מגדולי מחזירי בתשובה בדור, אם לא הגדול שבהם. מזכה הרבים שנים על גבי שנים, מרביץ תורה בהדרים, בן פורת יוסף, בן פורת הלעין. מלמד תורה, מרביץ שיעורים באנשים, מחזק את עם ישראל כבר שנים רבות. בא הרב עובדיה ואמר לגברת, אני לומד תורה אמנם, אבל אין לי זכות הרבים. לכי לרב אלבז שבקשי ממנו ברכה. גדול הדור, מרן רבנו עובדיה יוסף, אומר לאישה שבאה לבקש ממנו ברכה, אני לא יכול לברך אותך, לכי לרב ראובן אלבז, שהוא מזכה הרבים, תבקשי ממנו ברכה. אמרה לו, הרב נסע כבר. אמר, תגידי לו שיחזור לפה, שיקח מונית, אני אשלם, שיברך אותך, שהבן שלך בעזרת השם יחזור לעצמו. גדול הדור, גדול הדור, אומר לאישה, וזה מהפסוק הזה שאמרנו, יוציא יקר מזולל, כפי תהיה. מה זה מוציא יקר מזולל כפי תהיה? שמעת את הסיפור הזה? סיפור מדהים, שמעתי אותו לפני כמה שנים, איך שמרן רבנו עובדיה יוסף היה מייקר את האנשים שהיו מזכי הרבים. מה תגידו לי? אני יכול להיות מזכי הרבים? בטח שאתה יכול להיות מזכי הרבים. כל אחד מכם יכול להיות מזכי הרבים. ומי שלא עושה את זה, אחים יקרים שלי, הקדוש ברוך הוא יבוא אליו בטענות. מי שרוצה להיות מיליונר, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אולי לא מגיע לך. אולי לא מגיע לך להיות מיליונר. אתה רוצה להיות מיליונר? תהיה מיליונר בזכויות, ואני אעשה אותך מיליונר בכסף. אתה רוצה להיות אדם גדול? אתה רוצה להיות אדם מיוחד? שיהיה אכפת לך מאחרים. אל תהיה קטן. אל תחשוב בקטן, תחשוב בגדול. כשאתה תחשוב בגדול, הקדוש ברוך הוא ייתן לך בגדול. אבל אם אתה חושב בקטן, אני התפללתי, קיימתי מצוות, למדתי תורה, באתי לשיעור, זה נקרא חושב בקטן. זהו, רק אתה? מה עם האחרים? מה עם חבר שלך שלא בא לשיעור תורה? מה עם החברים שלך שעכשיו בבית, ואם היית קורא להם ומביא אותם עם האוטו, אם הם באים איתך לשיעור תורה? למה אתה לא חושב עליהם, אומר הקדוש ברוך הוא? אם אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יחשוב עליך כאדם גדול, אתה חייב להיות אדם גדול. אדם גדול, מה זה אדם גדול? מה זה נקרא אדם מיוחד? אדם גדול, לא אדם רגיל. אדם מיוחד, אדם גדול, זה אדם שעושה מעשים של אנשים גדולים שאכפת לו מאחרים. שאכפת לו כשהוא בא מגבעת זאב, הוא מביא איתו עוד כמה אנשים. הוא לא יבוא לבד אף פעם. אם יש לו חברים שנוסעים לאומן, הוא יבוא איתם, הוא יביא איתו עוד כמה חבר'ה. למה? אני חושב גם על אחרים. אם יש מישהו שצריך צדקה, אם מישהו שצריך עזרה, אני אהיה שם לעזור לו. זה נקרא אדם גדול. שהוא יוצא מהפרט הקטן שלו, מהאני הקטן שלי, מאיפה שאני בבית שלי, ויוצא לעזור לאחרים. כשבן אדם עכשיו יוצא מהכלל שלו, ורוצה להיות גדול, ואני אומר לכם, אחים יקרים שלי ואהובים שלי, כל החיים שלכם תשאפו להיות גדולים. כי אם אתה תשאף להיות קטן, אתה תישאר קטן מאוד, חס ושלום. אם תשאף להיות בן אדם קטן, גם אני לפעמים בחיים שאני אומר לכם את האמת, אני הולך ברחוב ומזהים אותי, זה לא נוח לי. לא נוח לי. כל אחד אומר לי, הרב, תצלם אותי, תברך אותי, תדבר איתי, תעשה לי, תעשה לי. לא נוח לי. אני מעדיף להיות אנונימי. מעדיף להיות שקט, בשקט, ללכת לאן שאני צריך, לחזור לאן שאני צריך. אבל מה לעשות? צריך לעשות טובה גם לאחרים, צריך לחזק גם את האחרים. צריך לחשוב גם על בני אדם אחרים. אסור להיות אגואיסט. אסור להגיד, אני טוב לי ובחיים שלי טוב לי וטוב לי במשפחה שלי וזהו ולא ולא זה. יש הרבה פעמים שאין לי כוח ללכת לשיעורים. מודה ומתוודה.
מודה ומתוודה, אני עייף, אני חלש, אין לי כוח, הגוף שלי כבר שבור ורצוץ, ואין לי כוח לצאת לשיעורים. אבל אז אני אומר, ריבונו של עולם, הקדוש ברוך הוא נותן לי חיים רק בשביל עצמי, מה עם אחרים? אני יכול לעודד עוד בן אדם היום, אני יכול לחזק עוד בן אדם היום, אני יכול להרים עליו, לתת מילה טובה למישהו, להרים לו מטבע, לברך עוד בן אדם שיעשה לו שמח, לעשות סלפי עם עוד בן אדם שהוא ישים את התמונת סלפי ויעשה לו שמח על הלב. עשיתי טוב לבן אדם, למה שאני לא אעשה טוב לבני אדם אחרים? תחשוב מחוץ לקופסה, אל תחשוב מתוך הקופסה שלך. מה יצא ממני? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מה זה תחשוב מחוץ לקופסה? מה השאיפות שלך בחיים, בן אדם? לאן אתה שואף להגיע בחיים שלך? וזה כל אחד ואחד צריך לשאול את עצמו. יש לך שאיפות בחיים? גבוה אבל. להצליח להיות בן אדם גדול? לא אני קטן, אני אדם גדול. אולי לא בשביל הכבוד. השאיפה שלנו לא צריכה להיות בשביל שנקבל כבוד, כי כבוד זה הבל, זה כלום. תאמין לי, כל הכבוד שתקבל בעולם, כל הכבוד שאנשים ייתנו לך בעולם, בסופו של דבר אתה הולך לישון בלילה, כלום, הכל נעלם. אתה הולך לישון במיטה, אתה והנחירות שלך, ואין לך אף אחד בעולם, ואף אחד בעולם לא עוזר לך. כלום, כלום, כלום. שום כבוד בעולם לא יישאר לך. כלום. יישאר לך רק דבר אחד. ההרגשה הטובה שעשית. ואתם יודעים מתי תרגישו טוב עם עצמכם? מתי תרגיש טוב עם עצמך? שעשית מעשה טוב. כשעשית משהו טוב לאחרים, הלב שלך מתמלא בטוב. כשעשית מעשה טוב, עודדת בן אדם. אני תמיד אומר, מה יותר כיף? לתת 100 שקל או לקבל 100 שקל. בטבע האדם, מה שנורמלי אצל בני אדם, יותר כיף לקבל 100 שקל. תן לי עוד, תן לי עוד. אבל את 100 שקל שתקבל אחרי 10 דקות תשכח. את 100 שקל שתיתן, אתה תזכור כל היום. נתת 100 שקל לצדקה, כל היום אתה תזכור את המעשה הטוב שעשית. כשאתה הופך להיות מבן אדם אגואיסט שרק מקבל מהקדוש ברוך הוא, וזה מה שאומרים חז"ל, ביום הכיפורים, עם ישראל צועק, הב לן בנה, הב לן חיה, הב לן מזונה. והשטן מקטרג על עם ישראל ואומר, ריבונו של עולם, תראה את עם ישראל מבקשים כמו חס ושלום, כמו כלבים, מבקשים פרנסה, הב, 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 תן לי בנים, תן לי חיים, תן לי מזונות, הב, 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 השטן מקטרג. כשאתה מתפלל בתפילת 18 ומבקש מהקדוש ברוך הוא, ואתה מתחנן לקדוש ברוך הוא, השטן מקטרג ואומר, ריבונו של עולם, תראה, הוא רק רוצה לבקש. הוא רק רוצה בשביל עצמו. אומר לך הקדוש ברוך הוא, תראה לי שאתה עושה גם בשבילי. תראה לי שאתה עושה משהו בשבילי ולא בשבילך. משהו שאתה מקריב מעצמך למען מישהו אחר. משהו שאתה מקריב לעצמך למען בורא עולם, ישתבח שמו לעד. זה נקרא הקרבה. אז אתה משתיק את כל המקטרגים למעלה שאומרים, ריבונו של עולם, תראה, הוא כל הזמן אומר, הו, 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 הו. ברגע שאתה משתיק את המקטרגים האלה, אתה משתיק אותם על ידי זה שאתה בעצם עושה פעולת הקרבה למישהו אחר. אתה באמת עושה למישהו אחר, למען מישהו אחר. אותו דבר על האישה שלך. אתה בא הביתה, אכפת לך רק איך אתה מרגיש, או אכפת לך איך היא מרגישה? אכפת לך איך הילדים שלך מרגישים, או רק איך אתה מרגיש? האם אכפת לך מהאחר? וכשאני אומר שתשאפו להיות אנשים גדולים, תשאפו להיות אנשים שאכפת להם מאחרים, שרוצים לעשות למען אחרים, שרוצים לעשות למען הזולת, שאכפת להם שגם לזולת תהיה טוב, אם אכפת לך שיהיה לזולת טוב, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אכפת לי שיהיה לך טוב. אני אכפת לי שלך יהיה טוב, כי לך אכפת מאחרים. אומר הרמב״ם, אחים יקרים שלי, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אני שואל אתכם עכשיו, יקרים שלי ואהובים שלי, גבר שאומר לאשתו, אני אוהב אותך. כל בוקר קם בבוקר, אומר לה, אנא בחיבק, אני אוהב אותך, אשתי היקרה. הולך לישון בלילה, אומר, אין כמוך בעולם, אשתי היקרה, אני אוהב אותך. והיא קמה בבוקר ואומרת לו, בעלי היקר, תעשה טובה, אני רוצה לקנות סמלה, תקנה לי סמלה יפה או בגד יפה. אומר לה, אני מצטער, אין כסף. בלילה היא אומרת, בוא תיקח אותי לקנות גלידה. אומר לה, מצטער, אין כסף. למחרת אומרת לו, בוא תיקח אותי לקנות לי איזה נעליים יפות. אומר, מצטער, אין כסף. זאת נקראת אהבה. זו אהבה. הקדוש ברוך הוא שואל אתכם, אחים יקרים שלי, כך אומר הרמב״ם, רבי משה בן מימון, בספר המצוות, במצווה ג'. הרמב״ם כותב בספר המצוות, מצווה ג', אומר, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. כל יום אתה אומר פעמיים בקריאת שמה של שחרית,
וקריאת שמה של ערבית, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, שואל אותך הקדוש ברוך הוא, אתה אוהב אותי? תראה לי שאתה אוהב אותי. תראה לי במה אתה יכול לאהוב אותי. תראה לי בדברים טובים שאתה יכול לעשות לי טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הרמב״ם, ואהבת את השם אלוהיך, אתם יודעים במה זה בא לידי ביטוי? שאתה הולך לקרב יהודי אחר לאבינו שבשמיים. יהודי שלא מכיר את בורא עולם, ואתה מכיר לו את הקדוש ברוך הוא, הצלת לו את החיים, הצלת לו את החיים, כי בן אדם שחי בלי הקדוש ברוך הוא, בן אדם מסכן, אין לו אבא. בן אדם שחי עם בורא עולם, יש לו אבא. עזרי מעם אם השם עושה שמיים וארץ, הוא אף פעם לא לבד. לא בקורונה, לא לפני הקורונה, ולא אחרי הקורונה, לא כשיש פרנסה, ולא כשאין פרנסה, לא שיש בריאות, ולא שאין בריאות. עזרי מעם השם עושה שמיים וארץ. אומר הרמב״ם, אם זכית לתפוס יהודי, ולהכניס בו אמונה בבורא עולם, שהוא יכיר וידע מי זה בורא עולם, שמחיה אותו כל רגע ורגע, זכית וקיימת את מצוות ואהבת את השם אלוהיך. כי אם אתה אוהב את אבא, אתה הולך לקרב את הבנים שלו, אומר הרמב״ם. אם אתה יודע מי זה אבא, אתה הולך לקרב את הבנים שלו לאבינו שבשמיים. זו נקראת אהבה. זה לא פייר שאני אגיד לקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך, אבל ברגע האמת אני נשאר בבית ודואג רק לעצמי. תראה לבורא עולם, לבן אדם אחר, שאתה באמת מכיר את הקדוש ברוך הוא. ואחים יקרים, אני מדבר לכל אחד מכם. כשאתה מנהל שיחה עם מישהו, אתה מדבר איתו על בורא עולם, או לא מדבר איתו על בורא עולם. שיחת חולין. בוא תכיר את אבא ילד. בוא תכיר את אבא ילד. זה שיחה שאתה מדבר עם, עכשיו עם יהודי, אתה יכול לקרב אותו לאבינו שבשמיים. לא צריך עכשיו לעשות ממנו דוס עם זקן וכובע בישיבה. קודם כל תתחיל באמונה בבורא עולם. תראה לו שיש בורא לעולם. תראה לו שיש לו אבא. תראה לו שהוא לא לבד. תראה לו שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו. תראה לו כמה חסדים הקדוש ברוך הוא עשה איתו. אתה נהפכת עכשיו להיות מזכה הרבים, אתה באמת מקיים את מצוות ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אתה מקיים בזה את מצוות ואהבת את השם אלוהיך, כי אתה מראה לקדוש ברוך הוא, אני אוהב אותך. איך אני מראה לך שאני אוהב אותך? וזה שאני מקרב את הבנים שלך להבינו שבשמיים. וזה שאני עכשיו בא ועוזר למישהו אחר ואני מקרב יהודי אחר להבינו שבשמיים, אני בעצם מראה לקדוש ברוך הוא כמה אני אוהב אותו. וזה נקודה הכי יקרים שלי, שאני מפציר בכם. אני מפציר בכם. כל אחד ואחד מכם צריך שיהיה לו לפחות, לפחות פעם ביום, פעמיים ביום, פעולה שהוא עושה למען אחרים, לזיכוי הרבים. לחשוב בגדול. תחשוב בגדול. יש פה בני אדם שהתחילו עם קבוצות וואטסאפ. התחילו עם קבוצת וואטסאפ הכי יקרים. הגיעו היום ל-30 ו-40 ו-50 קבוצות וואטסאפ של כל בוקר שולח שיעורי תורה. כל יום בני אדם שומעים שיעורי תורה. אני מקנה בעולם הבא שלהם. אני מקנה בעולם הבא, שמעת שמואל? מקנה בעולם הבא שלכם. שכל יום, כל יום, כל יום אתה שולח זיכוי הרבים על ידי שמישהו אחר בא עכשיו ושומע דברי תורה. באמצע היום, אני לא עושה זיכוי הרבים באמצע היום. אני נותן שיעור בלילה. אבל אנשים היום, מיליונים של אנשים. אני לא מגזים. מיליונים של אנשים. בכל יום מקבלים סרטון. פתאום לוואטסאפ שלהם. פתאום לזה שלהם, פתאום לאיזה משהו אחר בטלפון שלהם. הוא מקבל סרטון ויושב בן אדם ששולח כל יום, והקדוש ברוך הוא בחיים שלו, ויש בן אדם שבחיים שלו לא שמע דבר תורה. בחיים שלו לא שמע שיעור תורה. בשעים שלו לא התקרב לקדוש ברוך הוא. ואחרי 30 שנה הוא שומע סרטון של יהודי אחר, וכל זה בזכות, כל זה בזכות שאתה החלטת היום, אני רוצה להיות מזכה הרבים. שאת החלטת היום, אני רוצה להיות מזכת הרבים, ואני שולחת היום סרטון לפלוני אלמוני, שולחת משהו לפה כדי לחזק יהודייה אחרת. אתם יודעים כמה אנשים נמצאים פה היום בגלל שמישהו אחר חשב עליהם, בגלל שמישהו אחר רצה לעזור להם, בגלל שמישהו אחר אמר, אני אצא מהקופסה שלי, מהאגואיסטיות שלי, ואני אעזור גם למישהו אחר. רוב אלו שנמצאים פה היום בשיעור הזה, נמצאים פה בגלל שמישהו הביא אותם. ומי שהביא אותם, אשרה ואשרי חלקו, כל דברי התורה שעכשיו אני אומר והם שומעים ומתחזקים, לזכות זה שהביא אותך. זה שהביא אותך ואמר לך, בוא איתי אחי לשיעור, הכל זה שלו. ותארו לכם כמה שכר הקדוש ברוך הוא מחכה לאותו בן אדם, כי אתה יכול להיות שתביא עוד אחד היום, אחרי השיעור של היום, אולי אתה תביא עוד אנשים. זאת אומרת, הוא הביא אותך, אתה הבאת אנשים אחרים,
והוא יושב בבית שלו מבסוט על החיים, ויש לו זכויות מכולם, שכולם מגיעים לשיעורים, על הכיף, להשתבח שמול עד, על הכיף כיפה, כזה נשאר בהכל שלך. למה? כי אתה החלטת להיות מזכה הרבים. כי אתה החלטת שאתה רוצה להיות משהו אחר. טוב. אני לא יודע אם הצלחתי לשכנע אתכם, או לא הצלחתי לשכנע אתכם. אתם יוצאים מפה היום, משה נחמן היקר ואהוב ליבי. אתה מודל לחיקוי בשבילי. מוסר נפש. שמואל היקר, הצלם האהוב שלי. שמואל היקר. שני שמואלים היקרים. מזכי הרבים. אני אומר לכם... איפה עוד שמואל? נו, ועוד זה שמואל. חייב להגיד לכם משהו. חייב להגיד לכם משהו. אני יגאל כהן הקטן, שאלו אותי פעם אם יש לי יחצנים. אם יש לי יחצנים שמייחצנים אותי בתקשורת, מייחצנים אותי בפייסבוק, מייחצנים אותי בכל מיני מקומות אחרים. ואני אומר לכם את האמת. אני, קטן אנוכי, בער ולא איש, חרפת אדם ובזוי עם. כלום. סך הכל מדבר במיקרופון. האנשים שבאמת עושים את העבודה הגדולה והקדושה, זה החבר'ה האלה, ויש עוד כמה חברים שאני לא... שצריך להגיד להם, ודאי שיש עוד כמה כאלה. אבל הם עושים את כל העבודה. הם עושים את העבודה השחורה. אני מקנה בעולם הבא שלהם. אני בא נותן הרצאה. המצלמה כבר מוכנה. המחשב כבר מוכן. הם עמדו פה חצי שעה לפני כן, שעה לפני כן. יש כאלה, שמואל היקר נשאר אחרי זה, עורך את הסרטונים, ומגיש אותם, ומפיץ אותם, ועושה פעולות. אחים יקרים ואהובים שלי, בעולם הזה אתם רואים אותם, בעולם הבא הם יהיו במקום גבוה. ואני אומר את זה לא בגלל שאני נמצא לידם, אני מאמין בכל מילה שאני אומר. למה? כי יש יהודים ברחבי העולם, במונטריאול, במרוקו, בספרד, באיטליה, בארצות הברית, במקסיקו, בפנמה, בארגנטינה, מאות ואלפים של יהודים שמחכים לשמוע דברי תורה. והם השליחים של הקדוש ברוך הוא, להגיע אליהם שישמעו דברי תורה. אני רוצה לשאול אתכם, אחים יקרים שלי, למה שאתם לא תהיו כאלה? אתם לא חייבים לעבוד בשבילי. אני לא מפציר בכם שתעבדו בשבילי. אני מפציר בכם שתעבדו בשביל איזה רב שאתם רוצים. בשביל איזה זכות שאתם רוצים. אבל בבקשה מכם, שכל אחד ואחד מכם ייקח יוזמה. למי שיש וואטסאפ, למי שאין וואטסאפ, לבחורי ישיבות, אני לא מדבר עכשיו. לא מתכוון אליכם, צדיקים שלי. גם אני אין לי קבוצות וואטסאפ, אני לא מתעסק עם זה. כמו שאיזו אישה אחת, הייתי עם אשתי, אישה אחת ניגשת אליי, אומרת לי, אני חברה שלך בפייסבוק. אשתי מסתכלת עליה, רוצה להוציא לה את העיניים. מה? חברה שלו בפייסבוק? אני מסתכל על אשתי, אומרת לה, אשתי היקרה, אין לי שמץ של מושג איך פותחים פייסבוק, איך נוגעים בזה, אין לי קשר לזה בכלל. אבל יש קבוצה של אנשים שעושים את זה, מי שמתעסק עם זה. והוא מזכה הרבים, ועושה את זה, ומגיע אליהם, אז היא עשתה פעם, כנראה אפשר לעשות חבר, לא חבר, או משהו כזה. היא חשבה שאני יושב על הפייסבוק, אומר, או, עוד אחד זה, ועוד אחד זה, ועוד אחד זה. עכשיו, אני באמת לא מתעסק עם זה. אני לא מזלזל בזה. חס ושלום, אני לא מזלזל בזה, חלילה. כי זה זיכוי הרבים, כי אתה מגיע להרבה אנשים, אבל אני לא נמצא שם. אבל יש אנשים טובים שעושים את זה. למי שיש כבר וואטסאפ, אני באמת שואל אתכם, גבר ואישה, למי שיש כבר את הדבר הזה? או שמי שיש דיסקים לחלוקה, חילקנו כבר למעלה משני מיליון דיסקים. שני מיליון דיסקים זה בית שנהרס, בית שהיה יכול להיהרס, והוא נבנה מחדש. אנשים שהיו צריכים להתגרש, אתם יודעים כמה אנשים אמרו לי, הרב, הייתי אמור להתגרש בזכות השיעורים שלך, בזכות שבן אדם שם לי דיסק על האוטו. זה מסירות נפש. לקחת חבילה של דיסקים, ללכת עכשיו ליד מכוניות, ולשים על המגבים, או לתת לאנשים עכשיו בחלוקה, לגשת אליו באוטו, כך אחי, כך דיסק, החיים שלנו טוטים. כך דיסק, החיים שלנו ככה. לא משנה איזה דיסק, תן לו את זה שיוכל לזכות את הרבים. שיוכל יהודי עכשיו שנמצא במשבר, נמצא בדיכאון, שישמע שיעור של אמונה, שיתחזק בדיכאון, שיצא מהדיכאון שלו, שיהיה שמח, שיצא מזה, שיהיה גיבור, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו כוח. הוא מאמין בבורא עולם, באמת אחים יקרים שלי, בדיכאון אי אפשר לצאת. אם אין לך את האמונה שבבורא עולם, אתה לא יכול לצאת מזה. רק אמונה יכולה להוציא אותך מדיכאון. אמונה בבורא עולם היחידה שיכולה להוציא אותך, כי דיכאון שואב אותך למטה. חרדות שואבות אותך למטה.
עצמאות חס ושלום מורידה אותך למטה, האמונה מרימה אותך למעלה. עזרי מאם השם עושה שמיים וארץ, הקדוש ברוך הוא איתי, הוא לא יעזוב אותי. כשיש לך אמונה, יש לך הכל. אף אחד בעולם לא יוכל לנצח אותך. כשאתה מאמין בבורא עולם, כשאתה מאמין בקדוש ברוך הוא, ישתבח שמו לעד, הקדוש ברוך הוא נותן לך כוח להצליח. אז אני עכשיו שואל אתכם, רבותיי יקרים, אני לא יודע אם שכנעתי אתכם או לא שכנעתי אתכם, בואו ניתן לכם כמה טיפים עכשיו. כמה טיפים קטנטנים. איך להפוך להיות בן אדם מזכה הרבים. תקשיבו לי, נשמות תאורות שלי. בחורים רווקים. אלו שעדיין לא נשואים. אתם רוצים קלה טובה? אם אתה תשכנע את בורא עולם, שהוא ירוויח מזה שתהיה לך קלה טובה. כלומר, אם תהיה לי אישה טובה, אני אעשה דברים טובים גם לאחרים. אם תהיה לך אישה טובה בעזרת השם, תוכל לעשות מעשים טובים למען האחרים, לארגן שיעורי תורה אצלך בבית, להביא רבנים, רבניות, חיזוקים, להביא חברים ביחד כל פעם לשבת, לדבר איתם על בורא עולם. אומר הקדוש ברוך הוא, אפילו שלא מגיע לו אישה כזו, תן לו אישה כזו, כי הקדוש ברוך הוא מרוויח מזה. יש תפילה שאף פעם לא שווה ריקם. ריבונו של עולם, עשה למענך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך, עשה למען ימינך. כלומר, לא לי, עשה למענך. כשאני מזכה הרבים, אז הפרנסה שלי זה בשבילו. כשאני מזכה הרבים, האישה שלי זה בשבילו. כשאני מזכה הרבים, הילדים שלי זה בשבילו. הבריאות שלי זה בשבילו. הכסף שלי בארנק, שאני אוכל לחיות ולעבוד בנחת, זה בשבילו. ותדעו לכם, מזכה הרבים לא יחסר לו כסף. לא יחסר לו כסף, אני אומר לכם את זה בוודאות. מי שדואג לבנים של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא דואג לבנים שלו. אבל תמסור נפש לדאוג לאחרים. שיהיה אכפת לך מאחרים, גם אם יצעקו עליך, גם אם יבזו אותך. תחלק דיסקים ויצעקו עליך, תקבל את זה באהבה ותמשיך לחלק דיסקים. תבוא, תקשר לחבר, אחי, אני הולך לשיעור היום. יום שלישי היום, אני הולך לשיעור, אתה בא איתי, אני בא לאסוף אותך. עזוב אותי כבר מהשיגונות שלך, והוא תורק לך את הטלפון, אתה לא מתייאש, אחי. אתה לא מתייאש, אתה מרים טלפון לעוד חבר, ושבוע הבא אתה מתקשר אליו עוד פעם. ואתה אומר לו, אני אוהב אותך, נשמה תורה שלי, אני מציע לך בכל מקרה. אני הולך לשיעור תורה, אתה רוצה, אני אבוא לאסוף אותך. ויום אחד הוא יבוא. כי הוא יראה שאתה באמת אמיתי. הוא יראה שאין לך אינטרס. הוא יראה לך שאתה הלב שלך נקי, אתה בא ממקום הכי טהור שבעולם. אתה לא בא ממקום של אגואיסט. אתה לא בא ממקום שיש לי לנצל אותך. אתה בא ממקום טוב. אחרי שדיברנו על מעלת מזכי הרבים, אחים יקרים שלי, מה זה זיכוי הרבים? אז קודם כל, שיעורי תורה. אתה בא לשיעור תורה, אח יקר שלי, בחיים שלך אל תבוא לבד לשיעור תורה. אין כזה דבר שאתה בא לבד לשיעור תורה. אתה בא לשיעור תורה, תבוא עם חבר. תביא איתך עוד יהודי. יש לך אפשרות לשלוח אס-אמס. חברי, ידידי, אני הולך היום לשיעור תורה. דלק על חשבוני, בוא אני אסוף אותך. אתם לא יודעים כמה אנשים כאלה התקרבו לבורא עולם בזכות חבר שהביא אותם. בזכות חבר שהביא חבר, כמה אנשים התקרבו לבורא עולם. אשריכם ואשרי חלקכם, אחים יקרים, שזיכיתם שיהודי מתקרב לבורא עולם. אשריכם שזכיתם שיהודי בזכותך שמע שיעור תורה. כל מילה ומילה בשיעור תורה זו מצוות עשה מהתורה. וזה לא רק מצוות עשה מהתורה. זו המצווה החשובה ביותר בעולם, שזה מצוות לימוד התורה. והגית בו יומם ולילה, בכל רגע ורגע שבן אדם לומד ומקיים מצוות עשה מהתורה, והגית בו יומם ולילה, שהוא מקיים בזה מצוות עשה מהתורה, אחים יקרים שלי, ובזכותך, חבר בא, ושעה שלמה, 40 דקות, 50 דקות, שמע דברי תורה, התחזק, התקרב להבינו שבשמיים, הכל שלך. הכל שלך. מזכה הרבים מספר אחד. שיעור תורה, אתה לא בלבד. שיהיה אכפת לך מאחרים. תביא איתך עוד חבר. תרים טלפון לחברים. תרים טלפון לאנשים. שלח הודעות לאנשים. זה זיכוי הרבים מספר אחד. לארגן שיעורי תורה. יש בן אדם אומר, אני לא יודע לדבר. אני כבד פה וכבד לשון. לא יודע לדבר. לא יודע לדבר, אין בעיה מותק. אתה לא חייב לדבר לבד. תביא רב. תעשה שיעור תורה. קנה בירה קורונה. 10 בירות. פיסוק חלבי. שקדים.
אגוזים, גרעינים שחורים, גרעינים לבנים, 100 חבר'ה באים. על השמונה בירות האלה יפרקו אותם 100 חבר'ה ביחד. מי לא בא בירות ופיצוחים? כל חבר עכשיו רוצה לבוא. אני מדבר לחבר'ה, אתם יודעים, החבר'ה הרחוקים יותר. גם בחורי ישיבות אפילו. אתה עושה להם עכשיו שיעור בחובת הלבבות. יש פה בחור ישיבה שאמר לי שהוא עושה שיעור בחובת הלבבות, אני לא יודע אם הוא פה, הוא בדרך כלל בא הנה הוא הצדיק שלי. לומד בישיבה בירושלים, פתח להם שיעור בישיבה, מזכה רבים. חובת הלבבות, שער הביטחון, כל יום או פעם ביום. חדר אוכל, שעת ארוחת זה, קורא להם ספר. ששער הביטחון, כמה חשוב להתחזק באמונה בהשם, כמה חשוב להתחזק בביטחון בהשם, וישתבח שם הולד, בורא עולם, בורא עולם, בורא עולם, בורא עולם. הנה, נפחת להיות מזכה הרבים. יש מישהו מכם שלא יכול לארגן שיעור כזה? להביא רב? רב מהשכונה. לא צריך להביא, אוקיי, הרב יגאל, אז אני רוצה שאתה תבוא. אני לא יכול להתחלק לכל כך הרבה אנשים. אתה לא צריך אותי בכלל. אתם לא צריכים אותי. יש לך רב בשכונה, בית הכנסת. גש אליו, תגיד לו, כבוד הרב, אני רוצה לארגן אצלי בבית, בסלון, ואני מבקש מכם, כל החבר'ה הצעירים, כל החבר'ה שנמצאים פה היום, תארגן אצלך שיעור בבית, נשמה שלי. זה יעשה לך טוב על הלב, זה יעשה לך טוב בנשמה. 100 שקל הוצאות, זה הכל. 100 שקל הוצאות, תן עוד 200 שקל לרב על שהרב בא בכל זאת, שיהיה לו משהו, עוד משהו שאתה יכול לתת לרב. תביא את הרב 300 שקל ערב, ב-300 שקל עשית ערב של זיכוי הרבים שהפכת עכשיו בן אדם רחוק לבן אדם קרוב, בן אדם שאף פעם לא היה בשיעור תורה, למעלה בשמיים, בורא עולם צועק, תראה את זה שקירב את הבן שלי, תראה את זה שקירב את הבן שלי אליי יתברך, תראה את היהודי הזה שבזכותו עכשיו עוד יהודי שמע דברי תורה. לארגן שיעורי תורה כל אחד יכול. כל אחד יכול לארגן שיעור תורה. אתה לא יודע לארגן שיעור תורה? תביא עכשיו מי שיש טלוויזיה בבית, שים להם עכשיו בטלוויזיה שיעור תורה, שבו כמה חבר'ה עם פיצוחים ותראו ביחד שיעור תורה. נכון או לא? מה הבעיה לעשות את זה? בכיף. יושבים כל החבר'ה ביחד. שעה יושבים, שומעים שיעור תורה, אחרי זה יושבים איזה צוחקים, מדברים, שמחים, השתבח שמולד, נהפכת להיות מזכה הרבים. שידוכים. זה דבר שכואב לי מאוד. שידוכים. בן אדם נשוי, שכח מכל העולם, יאללה, גמרנו, אני התחתנתי, שכולם ילכו, זה, עשו מה שהם רוצים, זה לא מעניין אותי. למה, אחי? לא כואב לך על מי שלא התחתן? לא כואב לך על הרווקים? אני באמת שואל אתכם שאלה פשוטה. רווק הולך לישון לבד בלילה, רוצה להתחתן עם אישה, רווקה רוצה להתחתן עם אישה. למה לא אכפת לנו מהרווקים? מה אמרתי? עם איש, סליחה, מחילה, בלבלתי. הרווקה רוצה להתחתן עם גבר, הבחור רוצה להתחתן עם אישה. ואנחנו, השתבח שמולד, איך אני יודע שלא אכפת לנו? כל כך הרבה רווקים ורווקות, אני עומד בשיעור, 300 גברים, 300 נשים. 200 מהם רווקים, 200 רווקות. אני אומר, ריבונו של עולם, אם אני מוריד את המחיצה עכשיו, שם פה שטחנית. השטחנית אומרת, גברת, בואי הנה, אתה בואי הנה, אתה בואי הנה, בואי הנה, אתה, איך קוראים לך? יאללה, הנה, בוא, מחר תיפגשו במלון אילטון. אתם מלון אילטון בצד ימין, אתה מלון שרתון, אתה מלון זה. עושה שידוחים, מסדר ביניהם, למה לא? אני לא יודע, אולי אני קצת תמים? לא משנה. נכון שזה לא עובד ככה. מטרוניטה שניסתה לעשות את זה, אבל דחילק, מה, אתה לא אכפת לך עכשיו לנסות לעשות שידוחים? אני אומר, כואב לי על הרווקים. אני רואה את הכאב שלהם. בחורה בת 37 מתחננת אל הרב, תברך אותי שאני אתחתן. אני אברך אותך בהחלט. אבל איפה כל החברות שלך? איפה כל ההורים שלך? כל הסובבים אותך? שמואל היקר, שמכירים אותך, שהם צריכים להגיד, אני אשיג לשמואל את השידוך שלו. אני אהפוך את העולם, אני אמצא בחורה פה, אני אמדך לאמא שלי, אני אלך לדודה שלי, תכירי לי בחור לשמואל, בחורה לשמואל, תכירי לי בחורה לזה, בת 20 וזה, בוחרית, יודעת לעשות אושפולו, יודעת זה, השתבח שמו לעד, בוחרית טובה, וזהו, נגמר הסיפור. אפילו לא בוחרית, הוא כבר ראיתי שירד מבוחרית. לא רוצה הכל, מה שיש, מה שבא, בא. זה דבר, אני אומר לכם באמת, שאתה נהפך להיות מזכה הרבים. זה לא קל, זה לא קל לעשות שידוחים. למה? יש להם טענות לאנשים. בחור סידרת לו בחורה, אומר, מה סידרת לי? תגיד תודה רבה, יא צולע, מה אתה רוצה שאתה... מה רצית שאני אביא לך? כל אחד רוצה, הוא חושב שהוא דוגמן מלך היופי. רוצה שאני אביא לו איזה דוגמנית, רוצה שאני אביא לו זה. בחורה טובה, יראת השם, השתמח שמו לעד, נראית בסדר גמור. מה חיפשת שאני אביא לך?
יש בזה אכזבות. יש בזה אכזבות, אני חייב להזהיר אתכם. כלומר, יש אנשים משתבח שמו לעד, כמה שאתה עוזר לו יותר, הוא מזלזל יותר. אבל זה לא בעיה שלי. אני את שלי עושה. כלומר, אני את שלי עושה מבחינת זאת שאני עכשיו עזרתי לך. השם ציווה עליי לעזור לך. לנסות למצוא לך שידוך, למצוא לך בחורה טובה. אני לצערי הרב ביום יום לא בקשר, כי אין לי קשר לדברים האלה. אני רוב היום יושב ולומד. אבל יש אנשים שנמצאים בזה, יש לך חברים, יש לך אמא, יש לך אחות, יש לך דודה שמכירה בחורות. הבת שלי באה אליי, אומרת לי, אבא, אולי אפשר לסדר את זאתי לזה. ככה אני אוהב, זה נראה. זה בן אדם לא אגואיסט, אתה יודע, אני חושב גם על אחרים. באה לי בחורה, אומרת לי, הרב, דברך אותי. אני אומר לו, בת כמה את? אומרת לי, בת 37. 37, ישר אני עובר בלקסיקון שלי. מי מתאים מגיל 37? והנה, יכול להיות שאתה מסדר שידוך עכשיו. במקרה הזה לא היה לי מישהו בא בזה, אבל אני חושב גם על אחרים. ואתם יודעים מה זה מזכה הרבים? שכואב לך את הכאב של האחר. שכואב לנו את הכאב של האחר. שבן אדם אחר כואב לו, אח יקר שלי, תכאב איתו את הכאב. לצערי הרב, לצערי הרב, עכשיו גילו לי שיש לי הפרעות שינה קשות. עשיתי מבחן, מבדק בלילה עם איזה מכשיר כזה, זה, יש לי הפסקות נשימה באמצע הלילה. ואם אתם שואלים אותי ממה זה, זה מהפרעות בנפש. מרוב הלחץ הנפשי שאני נמצא בו, אני לוקח ללב כל כך הרבה דברים ביום, כל כך הרבה צרות, אין לי שקט בנפש גם בלילה כשאני הולך לישון. וזה על הכתפיים שלי כל כך, ואני לא יודע איך לשחרר את זה. צריך לנסוע לחוץ לארץ לאיזה שבועיים להירגע, אני לא יודע איך אני נרגע מכל הלחץ הזה שאני נמצא בו. עכשיו אשתי שואלת אותי, מה? איזה לחץ? איזה לחץ? כל בן אדם שבא אליי, זאת היא אומרת לי, הרב, לא התחתנתי, זאת היא אומרת, יש לה עכשיו בעיה בעובר. תודה רבה, נשמה, השם ישמור אתכם. בעיה בעובר, תתפלל עליו. זאת היא מחלה, חס ושלום. זה עומד ככה, זה עומד ככה, זה איבד את כל הפרנסה שלו, חייב 500,000 שקל. צרות וצרות וצרות, הנפש שלי כואבת. כי אני גדלתי על זה שלסוע בעול עם חברו. לחבר שלי כואב, גם לי כואב. אני רוצה שיהיה לו טוב. וזה מה שבן אדם צריך, שיהיה אכפת לך מאחרים, שלא יהיה אכפת לך רק מעצמך. אני טוב לי בבית שלי, יש לי את הבית שלי, יש לי את המשפחה שלי, יש לי את החברים שלי והכל בסדר. לא אחי. מה עם אחרים? מה עם בן אדם אחר? ולכן אני אומר על שידוכים, שאתה מכיר לבחור בחורה, אתה בונה בית בישראל, והבית הזה יביא ילדים לעולם, זה שלך. אם זיווגת בני זוג עכשיו, שהתחתנו בעזרת השם, בשעה טובה מוצלחת, הקימו בית נאמן בישראל, כדת משה וישראל, כדת משה וישראל, והביאו ילדים לעולם, זה ילדים שלך. אתה שותף בילדים האלה. השתבח שמו לעד, בית נאמן קם בישראל, בזכות שאתה עשית מעשה, יצאת מהקופסה שלך, והלכת ושידחת בין בני זוג, שזה מעשה גדול. וזה משהו שאנחנו כולנו צריכים לעשות, אחים יקרים שלי. אז שידוחים הכי יקרים שלי זה גם משהו שכל אחד ואחד ייקח לתשומת ליבו. אני עכשיו יוצא להיות מזכה הרבים, על ידי שאני עכשיו אתן מעצמי ויחשוב איך אני יכול לזווג בין בני זוג. אני לא מדבר על בחורים צעירים פה שנמצאים בישיבה, אל תחפשו בחורות לשידוחים ולא לחפש לעשות שידוחים למישהו אחר. לא על זה אני מדבר. אני מדבר על בחורות, על נשים מבוגרות, על נשים נשואות, על נשים צעירות שיש להם חברות, ויש להם אח ויש להם קרוב שרוצה שאפשר למצוא זיווגים ולחתן. על אנשים שנמצאים שאתה יודע שהם רווקים, אתה במקרה פגשת איזושהי, עם מישהי שאתה חושב שאולי יכולה להתאים, שלח את אשתך, לכי תדברי איתה, אולי מתאימה לפלוני, אולי מתאימה לאלמוני, וככה אתה נהפך להיות מזכה הרבים. עוד דבר שהוא מזכה הרבים, יש אנשים שקשה להם בשבת לשמור שבת, קשה להם לשמור שבת לצערנו הרב, ואתה יכול לארח אותם אצלך בבית, אתה יכול לארח אותם אצלך בבית, ועל ידי שתארח אותם אצלך בבית הם ישמרו שבת. אוי, איזה כיף לך, אני מקנה בך. אני, יש לי 5 בנות גדולות, אני לא יכול כבר לארח בחורים אצלי בבית. איזה תענוג היה בשבילי כשהייתי מארח אצלי בבית בחורים, שבאים להתארח אצלי ויודע, ואני יודע... שהוא שומר שבת בזכותי. אני הקטן, זכיתי שהוא שומר שבת בזכותי. מה זה שומר שבת בזכותי? אני מארח אותו אצלי בשבת, אני עוזר לו לשמור שבת, אני עוזר לו לא לעשן, אני עוזר לו לא לגוע בטלפון שלו, אני עוזר לו עכשיו לא לנסוע ברכב, אני עוזר לו במה שהוא רוצה. כלומר, בזכותי יהודי יקר שומר שבת. יש לי חלק בזה. איזה זכות אדירה יש לך כשאתה בזכותך יהודי אחר שומר שבת. מי שיכול מכם לארח בשבתות אנשים הכי יקרים שלי ואהובים שלי, בבקשה מכם, תעשו את זה.
תערכו אנשים בשבתות, תעשו דברים שיכולים לעזור לאנשים, תעשו פעולות שיכולות לעשות משהו אחר למישהו אחר. דיסקים. אני צריך לאסוף כסף, להתבייש מאנשים בשביל לקנות דיסקים. כל דיסק עולה חצי שקל, 75 אגורות. תלוי איפה קונים את זה ומתי קונים את זה. בקורונה עכשיו זה הרבה יותר יקר. אבל אני עושה את זה בכיף, אבל אתם צריכים לחלק אותם. אני לא יודע אם יש פה דיסקים, אבל מי שרוצה, ישלחו לו הביתה דיסקים. או שיבוא לפה בפעם הבאה, יהיו פה דיסקים. אני מבקש מכם מכל לשון של בקשה. בכל דיסק יש 18 שיעורים. אם אני לא טועה, 18 עד 20... כמה? 25 שיעורים. בכל דיסק יש 25 שיעורים. לקחת דיסק, נתת לבן אדם באוטו. תשמעו מה אתם קונים עולם הבא שלכם בשנייה. אתה קונה עולם הבא שלך בשנייה. קנית, לקחת דיסק, נתת אותו לבן אדם עכשיו. הבן אדם הזה שומע 25 שיעורים. יש שיר בפתיח, בוא תכיר את אבא ילד. שיר כזה שיר יפה נחמד שכתבתי. כתבתי אותו יחד עם אבי אוחיון. ועוד כמה חברים טובים. בוא תכיר את אבא ילד, מושיקו שטרן ועוד יהודים יקרים. ואתה יודע, שיר בפתיח, שיר יפה, ואחרי זה שומע שיעורי תורה, הוא נכנס לזה. אני חייב לספר לכם סיפור על יהודי בלוס אנג'לס. זה סיפור מדהים. הייתי בלוס אנג'לס, והייתי צריך לנסוע מהרצאה להרצאה. נתתי הרצאה בבית של מישהו, והייתי צריך לנסוע למקום אחר לתת הרצאה בבית של מישהו אחר. אחד מהחברים של בעל הבית התנדב לקחת אותי. התנדב לקחת אותי באוטו. אני זוכר, היה לו אוטו יוקרתי כזה, בחור עשיר, יושב טוב. שאלתי אותו, לקח אותי באוטו. שאלתי אותו, במה אתה עוסק? במה אתה עוסק? אומר לי, יש לי מסעדה. הבחור מוכר נבלות וטרפות. מסעדה של נבלות וטרפות בלוס אנג'לס. בוואלי שם. טוב, הוא סך הכל, הוא לא בא לשיעור שלי, הוא לא קרוב לדת, הוא לא רוצה לשמוע דת, אין לו שום קשר לכלום. הדבר היחיד זה שהוא הסכים לקחת את הרב מפה לפה, זה הכל. היה לי דיסק איתי. אמרתי לו, אני לא רוצה להגיד את השם שלו. אמרתי לו, קח דיסק. אמר לי, מה זה? אמרתי לו, תשמע בזמנך הפנוי. שכחתי ממנו לגמרי. אחים יקרים והאהובים שלי, בן אדם שיש לו מסעדה לנבלות וטרפות, לא מכיר את בורא עולם, רחוק ממנו כמתחה וקשת. יום אחד אני מקבל טלפון, שלום כבוד הרב, זה פלוני אלמוני מלוס אנג'לס, מה שלומך? אמרתי לו, ברוך השם, אומר לי כבוד הרב, מגיע לי מזל טוב, אני מתחתן, ורק אתה מקדש אותי. רק אתה מקדש אותי. לקח לי עד שהבנתי מי זה בכלל, מי מדובר, שכחתי ממנו לגמרי, זה בן אדם שפגשתי אותו רבע שעה, הוא לקח אותי באוטו. אתה יודע, לא היה בינינו שום קשר, שום כלום, דיברנו עליו ועל דה, נתתי לו דיסק והלכתי. אחים יקרים ואהובים שלי, אני קידשתי אותו בסוף. היום הוא שומר שבת, הוא מניח תפילין, הוא כל יום לומד חובת הלבבות שער הביטחון, הוא קובע עיתים לתורה, שעה ביום הוא לומד תורה, שומר טהרת המשפחה, והכל... בזכות דיסק אחד שהשארתי לו באוטו, הוא התחתן עם אישה יראת שמיים צדיקה. יהי רצון של זכות השיעור הזה, הצדיק הזה, שקדוש ברוך הוא יודע למי אני מתכוון, עסקי השנה בבנים צדיקים. הבן אדם עשה מהפכה בזכות פעולה אחת. שאפילו לא לקח לי כלום, עלתה לי 50 אגורות, נתתי לבן אדם דבר, ועד היום הוא איתי בקשר, שיצא הספר החדש, הוא התקשר אליי, אומר לי, אני כל יום לומד חובת הלבבות, תשלח לי בבקשה את הספר. אחים יקרים ואהובים שלי, אתם יכולים לעשות את זה או לא יכולים לעשות את זה? בטח שאתם יכולים לעשות את זה. אני מבקש מכל אחד ואחד מכם, בבקשה, בואו נצא מהשיעור הזה, יותר, קצת יותר אכפתיים לאחר. קצת יותר רוצים לעשות גם טוב למישהו אחר. זה ישתלם לכם. תזכרו מה אני אומר לכם. זה ישתלם לכם שתהיו מזכי הרבים. אני מדבר כרגע לא לבחורי הישיבה שנמצאים פה, למי שיש וואטסאפ, רק למי שיש, ומי שכבר נמצא שם. עדיף שלא להיות, אבל מי שיש לו כבר, בבקשה. לפתוח קבוצת וואטסאפ לכל אנשי הקשר שלך, חברים שלך. תשאל אותם, רבותיי, מי רוצה להיות חברה בקבוצה שבה אנחנו, קבוצה שקטה קוראים לזה, שבה אנחנו שולחים שני סרטונים של שיעורי תורה ביום. איזה רב שתבחרו? לא משנה לי איזה רב.
הרב זמיר כהן, הרב הזה, לא משנה איזה רב שאתם רוצים. הכל בסדר. תשלחו את הסרטון הזה פעם אחת ביום, פעמיים ביום, תהפכו להיות מזכי הרבים. צדקה. צדקה. כלומר, אתה מרוויח 5,000 שקל. תן מעשרות שיהיה אכפת לך מאחרים. תן 500 שקל לאחרים. שלא יהיה בן אדם שלא נותן מעשר כספים פעם בחודש. מעשר כספים זה חובה. עשר תעשר בשביל שתתעשר. זה נקרא גם כן זיכוי הרבים. למה זה זיכוי הרבים? כי אני עכשיו יש לי כסף ואכפת לי גם מאחרים. צדקה זה אומר, יש לי ואני מוכן לעזור גם לאחרים. בבקשה אחים יקרים שלי, שכל אחד ואחד מכם שמקבל משכורת, תפרישו מזה, אני לא יודע לאן, אני לא אומר לכם לאן. תעשו חשבים לאן אתם רוצים, איזה מקום שאתם חושבים שהכי טוב בעולם לתת ממנו צדקות, לתת לו צדקות, תעשו. אבל, אל תהיה אגואיסט. אגואיסט זה אחד שמקבל משכורת ולא אכפת לו מאף אחד אחר. קיבלתי את המשכורת שלי, יש לי את שלי, לא נותן למישהו אחר. קיבלת, תן גם לאחרים. תהיה אכפתי גם לאחרים. תפתח את הלב שלך למישהו אחר. זה גם מצוות צדקה. תעזור לאחרים. מה זה תעזור לאחרים? אם מישהו צריך מכם עזרה, אחים יקרים ואהובים שלי. שמעת על מישהו במצוקה. מישהו עכשיו כואב לו. מישהו נמצא במבוכה. לא הולך לו בחיים. לך תעזור לו. לך תעזור לו. ולא אחד מהחברים שלך. אם זה אחד מהחבר'ה, אז ברור שתעזור לו. גם אם הוא לא חבר שלך. שמעתם מה אני אומר לכם, אחים יקרים? תעזור לכל אחד שצריך עזרה. לפעמים בא אליי בן אדם, אומר לכם, אחים יקרים שלי, הם תופסים אותי במבוכות לא נורמליות. הרב, תתקשר לאשתי. תקשר לאשתי. מה קרה? היא רוצה להתגרש. איך אני עכשיו אשכנע הגברת עכשיו שלא תתגרש? איזה סרט זה? איך אני אשכנע אותה עכשיו שלא תתגרש? זה סרט. אבל אני יכול לעזור לבן אדם. בדרך כלל אני לא מצליח. אני לא מצליח. אני מודיע לכל הגברים שרוצים לגשת אליי שאני אתקשר לאישה, ישכנע אותה, היא שומעת אותך, זה לא עובד. כל עוד אתה לא יודע להתנהג אליה טוב, אף רב בעולם לא צריך לשכנע אותה. מה, זה לא עובד ככה. אתה תעשה בלגן בבית, אני עכשיו ארגיע אותה. אז זה לא עובד ככה. אתה צריך להתנהג אליה יפה, תנהג אליה בכבוד. היא תכבד אותך בכבוד, במקביל. תתנהג יפה, תאריך, תכבד וזה וכו'. היא תאריך אותך בחזרה. אחים יקרים ואהובים שלי, נסכם את הדברים. היום אני מקווה שכל אחד יוצא מפה עייף כרגיל. עייפים אתם יוצאים בוודאי. אבל יוצאים מפה אחים יקרים ואהובים שלי עם כוח ביד. אני הולך להיות מזכה הרבים. בחור ישיבה יקר, מזכה הרבים. אתה הולך להיות מזכה הרבים בישיבה. איזה שיעור אתה הולך להפיץ בישיבה? איזה ספר אתה הולך להפיץ בישיבה? שיעור תורה, תפתח שיעור בחובת הלבבות. בחורים יאהבו אותך. שיעור בחובת הלבבות. כל יום תקרא להם קצת בחובת הלבבות. בעבודה, בטלפון, תדבר עם מישהו. נשים יקרות, אני לא רואה אתכם, לכן אני לא דיברתי הרבה לנשים. תהיו מזכות הרבים. מזכות הרבים בסרטונים, בחברות. את באה לשיעור תורה, תביא את החברה. תחזקי בנות אחרות. וישתבח שמו לעד, ובוודאי ובוודאי, שכל אחד ואחד, שיעשה לכבוד השם יתברך, ויזכה את הרבים, הקדוש ברוך הוא ייתן לכם מידו המלאה, הרחבה, השירה והפתוחה, וששון ושמחה, ופרנסה טובה, באריכות ימים. אני חייב לומר, אחים יקרים שלי, אנחנו עכשיו בונים את הבניין. הבניין הזה עומד לעמוד כנראה בין 14 ל-15 מיליון שקל. אני מבקש מכם להיות שותפים איתי. אנחנו כבר ביסודות של הבניין, עכשיו עושים איתומים, מתחילים להרים את הבניין בשיא המרץ. מי שרוצה להיות שותף שלי, בהוראת קבע, ב-400 שקל יש לך מטר על מטר בבית המדרש. 400 שקל לחודש, יש לך מטר על מטר בבית המדרש, אתה מקבל כתב שותפות שאתה שותף לנצח בבית המדרש. אז מי שרוצה, אפשר גם ב-200 שקל, אפשר גם ב-100 שקל לחודש. הוראת קבע, אתה שותף בבית המדרש לנצח. כל הבניין שיבנה פה, יזקף גם לזכותך. אז מי שרוצה, 03, אפשר לעשות את זה פה במשרד אחרי השיעור, או בטלפון 03-8770. טלפון 03-8770, וכל מי שיעשה ומזכה, הקדוש ברוך הוא ייתן לו מידו המלאה, רחבה, שירה והפתוחה. חיים טובים, אריכות ימים.